גם. זה חוגות הכל. גלעד של הגלעד. באמת, מהבית. לאכול הכל, לאכול חושי. מועדים לשמחה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יקיים לנו מה שאנחנו מתפללים. ועשיינו השם אלוהינו את ברכת מועדיך לחיים ושמחה ושלום. נזכה בעזרת השם לברכות האלו שיתקיימו בקרוב בעזרת השם. נזכה למועדים ולרגלים אחרים שבאים לקראתנו לשלום. אמן. נזכה בעזרת השם לעשות את הפסח בירושלים בחבורה אחת, להיות מנויים. יש לכם אבל כמה כבשים, כבש אחד שמן, לא יספיק לכולם. צריך לפתור אותו מה שהפקקים, יהיה בעיה רצינית. אל תדאג. כמו שעם ישראל, כשהקדוש ברוך הוא רצה, כשעם ישראל ביום תתווה בניסן, כתוב הישאו מרעמסס ויבואו סוכותה. רש"י מביא מיד שמה, מרעמסס לסוכות, זה מהלך של שלושה ימים. זה מהלך במצרים, ליד קהיר. ההילוך, כדי להגיע לשמה, אז זה לוקח שלושה ימים. והקדוש ברוך הוא הביא אותם לשמה באותו יום, לא בן אדם אחד, הביא 600 אלף הגברים לבד מטף. 3 מיליון. זאת אומרת שזה היה, תעשה חשבון, אם זה גברים 600 אלף, נשים גם כן כפול, אז כבר הגעת למיליון 200, תוסיף עוד איזה ארבעה מינימום, חמישה ילדים לכל משפחה, מינימום. איך זה רק המלטה, רק לידה אחת. תגיד ש... וחמושים עלו בני ישראל, רק אחד חלקי חמישית עלו בני ישראל בארץ מצרים. למה? הרשעים מתו במכת חושך. מתו הרשעים במכת חושך. אז רק חמישית עלו מארץ מצרים. אז כמה תגיד? כבר יש לך יותר משלושה מיליון. שלושה מיליון זה... שלושה וזה... שלוש שש מאות. במקרה הטוב. עכשיו, לפי התרגום יונתן בן עוזיאל, אז כתוב שכל אחד מעם ישראל העלה איתו עוד חמישה תפלה, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, חמושים מלשון חמישה. זאת אומרת שכל אחד היה לו חמישה ילדים, וכאן תשאלו מיד מה זה חמישה ילדים, הרי לכל אחד אמרנו שהיו יולדים שישה בקרס אחד, אז איך הגעת לחמישה ילדים? רק הפירוש הוא שאם רק חמישית עלו ממצרים, זאת אומרת ארבע חמישיות מתו במצרים במכת חושך. ארבע חמישיות שמתו במכת חושך, אלה היו המבוגרים, הרשעים, אבל הילדים שלהם לא חטאו, אז הם נשארו חיים, נשארו צדיקים. מי העלה אותם? אז זאת אומרת, החומש הזה שנשאר, לקח איתו עוד ארבע חמישיות של כל הילדים. זאת אומרת, כל אחד היה לו מוסד בבית. אז מה שכתוב, וחמושים עלו בני ישראל, אז יש לו את החמישית שלו, והוא צריך לדאוג עוד לארבע חמישיות. לכן אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, שהם לקחו איתם חמישה תפלה, לא הכוונה היא חמישה ילדים, זה חמש חמישיות, זה חמש חומשים, חמישה חומשי תורה זה. כל אחד לקח איתו עוד כמה ילדים ודאג להם, ולכן כתוב, כה אמר השם. זה בטוח פירוש של טריפולטיינו, חמש חמישיות, לא? כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כדולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. כה אמר השם, ככה הנביא ירמיה אומר. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, זה אנחנו מבינים. מה שעם ישראל, זה הרי נשמע ממש הזוי. עם ישראל, משה רבנו בא ואומר להם, כה אמר השם, אנחנו עכשיו הולכים לעבוד את השם דרך שלושת ימים במדבר. מה נאכל, מה נשתה, ואנחנו לא נדע מה נעבוד עד שנבוא לשמה. כשנבוא, הקדוש ברוך הוא יגיד לנו מה לעשות ואיך ומה בדיוק. את כל התנאים נקבל שם. ומה נסתדר, מה נוכל ומה... אל תדאגו, בואו נלך. ו-600 אלף כולם לא שואלים שאלות, שומעים ועושים את מה שמשה אומר והולכים אחריו. אז כה אמר השם, זכרתי, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, זה אנחנו מבינים. מה זה כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך. מה זה חסד נעורים?
איזה חסד הם עשו? מה שייך להגיד חסד נעורייך בשעה שהם יצאו ממצרים? אבל לפי מה שהסברנו, יש לך חסד יותר גדול ממה שהם עשו? הוא לא יודע ממה הוא יתפרנס, הוא לא יודע ממה הוא יתקיים, הוא הולך למדבר, לארץ לא זרועה, הוא לא יודע מה, איך לדאוג לילדים שלו, ואתה אומר לו, תיקח איתך עוד, יש כאן ארבע חמישיות של ילדים שהם נמצאים בלי זה, לך תדאג להם גם כן. והם הולכים ועושים את זה. זה הקדוש ברוך הוא אמר, זכרתי לך חסד נעורייך. את החסד הזה הגדול, הקדוש ברוך הוא זכר להם, ולכן הם קודש ישראל להשם, זה מה שהנביא ממשיך שמה, קודש ישראל להשם, ראשית תבואתו, כל אוכליו יאשמו, רעה תבוא עליהם. זאת אומרת שכל מי שמנסה לפגוע בעם ישראל, אז בעזרת השם יקבל תשלומים, שבעתיים יקבל, כמו שצריך יקבל. כל מי שמנסה לפגוע בעם ישראל, אז בעזרת השם לעינינו, הקדוש ברוך הוא יראה לנו את הצ'פחות שהוא יקבל, כמו שכתוב, קימץ את אחיו מארץ מצרים, הראינו נפלאות. עם ישראל ראו במצרים הרבה נפלאות. אבל כתוב שלעתיד לבוא, לא תאמרו עוד, חי השם אשר העלה את ישראל מארץ מצרים. זה עוד מה שאומרים, זה קטן לעומת הניסים הנפלאות שאנחנו נראה בעזרת השם. אלא חי השם שפדע אותנו, שגאל אותנו מיד כל הצרות, מיד כל אלה שקמים עלינו לרעה, כל אלה שרוצים את רעתנו, ונראה שהקדוש ברוך הוא יעשה נקמה בגויים, זה יהיה הקידוש השם הגדול. מתי זה יהיה? מתי זה יהיה? רק הקדוש ברוך הוא יודע. זה לפניו לגלו כל תעלומות. אבל מה שכן אנחנו יודעים, שהסימנים הולכים ונהיים קרובים יותר מתמיד. מצטמק. זמן מצטמק. הזמן מצטמק. אבל בכוח האמונה, זה מה שאנחנו צריכים לדעת. רש"י מביא בפרשת בשלח, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, ואתה מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וייסעו. אומר רש"י, בזכות האמונה שעם ישראל האמינו בי, אז כדאי זכות האמונה הזאת שיקרה להם הים. זאת אומרת שכשעם ישראל הגיעו, היה מצב שם לא פשוט. כולם מכירים את המדרש שעמד השר של מצרים ואמר לקדוש ברוך הוא, הללו עובדה עבודה זרה והללו עובדה עבודה זרה. אלה עובדה עבודה זרה, מה פתאום שאנחנו ניבקע? מה פתאום שהים ייבקע? יותר מזה, במחילתא כתוב, שבאותו זמן, לפני שנקרא הים, זאת אומרת, זה כמו מחר בערב. מחר בערב הם עמדו שם בים סוף, ככה לא רחוק מתעלת סואץ, לא יודע בדיוק איפה, והם עומדים שם, והמצרים מאחריהם, מימין ומשמאל מדבר, הים גועש ורועש, והשם ניהג את הים ברוח קדים עזה כל הלילה, והים נבקע לחרבה. אז כתוב שבזכות האמונה, כי כולם יודעים שלפני שהם נכנסו לים, אז נחשון בן עמינדב קפץ לשם. אומרים שפעם איזה בית הכנסת אחד, סיימו להתפלל תפילת מנחה, אז הם אומרים למישהו, תעלה ותדרוש. היה שומע איזה בחור אחד, אמר להם, טוב, אני אעלה וידרוש. מכבדים את זה, מכבדים את זה, אף אחד לא רצה לעלות ולדרוש. אמרו לבחור, טוב, תעלה ותדרוש. אמר להם, אבל אני מדבר, אף אחד לא מפריע. אמרו לו, בסדר. אז הוא עולה ומתחיל לדבר. ואז הוא אמר להם, זה היה פרשת בשלח, כמו ככה, שבועי של פסח. אז הוא אומר להם, אתם יודעים, שכשעם ישראל הגיעו לקריעת הים, אז היה שם מצב לא פשוט, הים גועש. והקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעק אליי, דבר אל בני ישראל וייסעו, ואף אחד לא רצה לנסוע. ואז היה איזה אחד, קראו לו גמליאל בן עמינדב. אז כולם מתלחשים שם, מי זה גמליאל בן עמינדב? זה לא גמליאל בן עמינדב, זה נחשון בן עמינדב. והוא ממשיך, והגמליאל הזה, אז הוא החליט, אני אקפוץ. אף אחד לא רוצה, כל אחד מכבד את השני, כמו שהגמרא במסכת סוטה אומרת. זה אומר, תרד אתה, זה אומר, תרד אתה. אז הוא אומר, אני אקפוץ. ואז גמליאל הזה, והוא מזכיר עוד הפעם, והם מתלחשים שם על הגבאי, תראה איזה כוכב אתה יעלית לנו פה. הוא לא יודע מה, כולם אומרים, זה נחשון ולהבין אדם, זה לא גמליאל. והוא ממשיך לטחון להם שם עם הגמליאל הזה, עד שהוא אומר להם, והגמליאל הזה קפץ.
וכשהוא קפץ לשם וכבר הגיעו לו המים שם ככה כבר, ואז אומרים לו, טוב, אבל זה לא היה גמליאל. וכשהוא נכנס לתוך הים והמים הגיעו לו כבר קרוב לאף, אז הוא ראה שם שכבר היה שם את נחשון, איזה אחד שהקדים אותו, והוא קפץ, והמצווה תמיד נקראת על שמו, אומרים, נחשון הוא הראשון שקפץ. אז אתה רואה שלא היה כבר לפני לפניך, זה אומר אתה תקפוץ, זה אומר אתה תקפוץ. כבר היה מישהו לפניך שקדם וקפץ, החוכמה היא שאתה תקפוץ ותעשה. תמיד אומרים, מי יעשה, מי יקפוץ? צריך להיות הנחשון. לא הגמליאל, הנחשון, הנחשון זה הראשון, תקפוץ אתה ותעשה. אז מסחר האמונה, המדרש אומר, המכיל, זה מה שפתחנו לפני כן. כתוב במכילתא שכשעם ישראל עמדו לפני קריעת הים, אז באו המלאכים ואמרו, בא השר של מצרים ואמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אתה הרי נשבעת, ידוע, תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. כמה זמן עבר מאז? רק 210 שנים. אז מה פתאום שהם יצאו עכשיו? אמר לו הקדוש ברוך הוא למיכאל, מיכאל השר של ישראל, מיכאל תענה לו תשובה. מיכאל, כתוב, שתק, לא אמר כלום. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אענה תשובה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תגיד לי, כשאני אמרתי כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה, אני אמרתי איזה, באיזה ארץ? אמרתי בארץ לא להם. לא אמרתי בארץ מצרים, אמרתי בארץ לא להם. אני התחייבתי לך משהו? אני התחייבתי לממשלה המצרית שעם ישראל יהיה שם, שיהיו שם עבדים 400 שנה? באותה שעה שתק. ואז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישעו. בזכות מה נקרא עליהם היד? אי אפשר ככה, מי דימורם? הרב גם לא יכול לצעוק. בזכות מה נקרא להם הים? בזכות האמונה. זה צריך לדעת. אנחנו אומרים פסח זה חג האמונה. אנחנו אוכלים את המצות, אוכלים את האמונה. אבל שלא יעבור שיעור עיכול, ואז זהו. כשעובר שיעור עיכול אז כבר אי אפשר לברך, ואז כבר שוכחים את הכל. לחיות את האמונה ולקחת את האמונה איתנו. לפעמים אדם צריך לזרוק את עצמו, ואיך אומרים? עם ישראל במצרים ראו 10 מכות, ראו 250 על הים, ראו הרבה דברים, אבל זה כשהם רואים את זה על מישהו אחר. בוא נראה את זה, אתה תעשה. כן, אומרים, זה לא חוכמה. דיאטנית אומרת למטופל שלה, אל תאכל את זה, אל תאכל עוגת קצפת, אל תאכל עוגת שוקולד, נותנת לו שיחת מוסר בטלפון שעה, אל תאכל את זה, אל תאכל את זה. היא נותנת לו שיחת מוסר והיא מלקקת לה תוך כדי. על הגברת. מה זה חוכמה? את נותנת למישהו את כל המתכונים ואת בעצמך לא עושה ככה. עם ישראל היה להם, כן, הם ראו שהקדוש ברוך הוא רם וניסה, שהקדוש ברוך הוא נותן את המכות למצרים, והפלטי ביום הוא את ארץ גושן לבלתי יבוא שם ערוב, הכל טוב מאוד. אבל אתם, מה איתכם? זה רצו לראות אצל עם ישראל. זה רצו לראות אצל עם ישראל. בואו נראה אתכם שאתם קופצים לים, ובזכות זה אז הם זכו. עם ישראל זכו. בואו, אני רוצה לעשות איתכם ביחד, בואו נעשה חשבון מה עבר על עם ישראל בשעה שהם יצאו ממצרים, או יותר נכון כמה ימים לפני שהם יצאו ממצרים. משה רבנו מגיע לעם ישראל, מה משה רבנו אומר להם? דרך שלושת ימים ללך במדבר. הוא הרי לא התנדב לפרט להם, הוא לא אומר להם את כל ההשתלשלות, אנחנו אומר להם דרך שלושת ימים ללך במדבר. הם הולכים, משה רבנו אומר להם דרך שלושת ימים ללך במדבר. יש פה מקום, שמעון. שמעון, הנה, תעשו את זה. בואו. היי, תעשו את זה. משה רבנו אומר להם דרך שלושת ימים נלך במדבר. טוב, מה עושים עד אז? אז משה אומר להם, לכו תשאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה כלי כסף וכלי זהב ושמלות וניצלתם את מצרים. אתה צריך לנצל חזק. אתה דופק אצל מוחמד, תגיד לו אני צריך, תביא לי חליפה, אבל ככה כמו שאתה לובש לחתונות של המשפחה שלך, לא חליפה אחת, תגיד לי כמה, כל הקולקציה שיש לך. הוא יגיד לך, אבל יש לי רק אחת.
לא היה מושחת אחד. אני ראיתי שיש לך חמש בארון שם בצד שמאל. אתה מנדב לו את כל החליפות שיש לו. תביא לי נעליים עם האבזם, נעלי עקב, נעלי הליכה, נעלי בטיח. תביא לי את הכל. תביא לי את כל התכשיטים. והיא השכנה, ושאלה אישה משכנתה ומגרת ביתה. גם היא צריכה, תביא לי, תביא לי. ככה שלושה ימים. יש אחד, שמע בכל משה רבנו, עשה כל מה שמשה אומר. דופק הבית של השכן המצרי, כתוב, והשם נתן את חן העם בעיני מצרים וישאלום. איך זה? הקדוש ברוך הוא נתן להם חן. הוא דופק אצל המצרי, אומר לו, שמע, אני צריך ללכת לעבוד את האלוקים שלי שלושה ימים. אומר לו, שמע, אין נאמן כמו העם היהודי. למה? היה כאן מכת חושך במדינה. שלושה ימים חושך לא ראינו כלום. שלושה ימים השניים לא יכלנו לזוז. ואתם כאלה נאמנים פה, לא ברחתם לנו, יכלתם לברוח, יכלתם לעשות הכל, יכלתם לגנוב לנו הכל, לא עשיתם כלום. אז אתם נאמנים. אם אתה באמת אומר דרך שלושת ימים נלך במדבר, אני נותן לך הכל. והשם נתן את חן העם בעיני מצרים. הוא היהודי חוזר מהבית של השכן הערבי, עם עדר של חמורים, כל חמור טעון בסק מפה, סק מפה. שומע אותו השכן השני, שומע את הנביחות של החמור. הוא אומר, הוא קדח לי בראש שלי, תגיד לי, מה אתה עושה? אתה משוגע? הוא אומר, לא, לא. משה אמר, אנחנו הולכים דרך שלושת ימים במדבר, ועבדנו את השם אלוקנו. אז משה אמר ללכת לנצל את מצרים. נו, כמה אתה חליפות את הצרכים של שלושה ימים? תראה כמה יש לך. אומר לו, לא, משה אמר, אני עושה. אומר לו, טוב, משה אמר, אבל למה אתה צריך? עשרה חמורים. אומר לו, לא, עשרה חמורים, זה מה שהספקתי היום. חכה, יש לי עוד יומיים. יש לי גם מחר וגם מחרותיים, ואני צריך לנצל כמה שיותר. אחרי יומיים, הוא בא צועק על השכן שלו, אומר לו, טיפש כמוך, 90 חמורים יש לך פה, לא ישנתי כל הלילה. משמרה שנייה, הגמרא אומרת, חמור נוער. כל הזמן בלילה הם נוערים, נוערים, לא נתנו לי לישון. הוא בכלל לא פירק את העסקים מהחמורים. של מה לפרק? עוד אותו אתה אומר לנו שאנחנו יוצאים ממצרים. אין לי מראה לך מה לעשות. הוא אומר, לא, אבל משה אמר, טוב, משה אמר, גם אני סחבתי איזה שלושה חמורים בשביל לא לצאת ידי חובה, מה שנקרא. משה אמר, צריך לעבוד את השם. אז טוב, אז לקחתי איתי את השלושה חמורים האלו, ואני סוחב את זה איתם. והם יוצאים, זה סוחב איתו. מה, עדר של חמורים זה מילה יפה. מה זה עדר? עדרים של חמורים, הוא סוחב איתו, והוא פתאום נהיה לרועי חמורים. נותן לזה מכה פה, לזה, אלו, אתה שלא תברח, אתה שלא תברח, וכולם צריכים ללכת בעדר, והם יוצאים במדבר. הוא מסתכל על השכן הזה, זה מסכן, זה משוגע. שלושה ימים אנחנו הולכים במדבר, הוא סוחב איתו 90 חמורים. מה הם שעמם לך בחיים? אני יצאתי ידי חובה. לקחתי איתי שלושה, ארבעה חמורים, וניצלתם את מצרים, זה יצאתי ידי חובה. והם מגיעים הם מגיעים, ואחרי שלושה ימים, אז פתאום הם שומעים את הכרוז, שהקדוש ברוך הוא אומר, כי אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. ההוא שסחב איתו שלושה חמורים, אמר, אוי לי, זה מורווח, זה לקח את ה90 חמורים, הכל נשאר שלו. אני חשבתי שאני הולך ככה קל, אני הכי כיף לי, אני מסכן, צריך ללכת עם שלושה חמורים, איזה טיפש כמוני. ככה אמר משה רבנו לעם ישראל, את המסר הזה תיקחו, לא רק פה, תיקחו לדורות. אדם חושב, אני אעשה בשביל השם שלושה ימים, מה, אני לא צריך לקחת איתי 90 חמורים, אני אקח איתי שלושה חמורים, מספיק, ארבעה חמורים. אומר לך, טיפש, מה שאתה סוחב, אתה סוחב בשבילך, אתה לא סוחב בשביל אף אחד אחר. מה שאדם לוקח, והלך לפניך צדקך וכבוד השם יאספך. אדם עושה מצווה, כל מצווה שאדם עושה מקדמתו והולכת לפניו. המצווה מקדמת אותו והולכת לפניו. מצווה שאדם עושה הוא לוקח לעצמו. אני עושה לשם השם. למען השם? מה למען השם? זה נכון, השם ציווה אותך. אבל השם ציווה אותנו לטוב לנו כל הימים. לא רק שם בעולם הבא, גם פה בעולם הזה. אדם שעושה מצווה, אדם שלומד תורה, נוחל גם את העולם הזה וגם את העולם הבא. הרב גלינסקי סיפר סיפור מדהים. היו שני יהודים, היה הרבה יהודים, היה יהודי אחד בשואה שהיה בן של אדמו"רים. זה, אצל החסידים זה נקרא בנשק, בנם של קדושים. סיפר את זה הרב אונגר, נראה לי.
הוא היה הרב של חוג חתם סופר בבני ברק. הוא נפטר לפני כמה שנים, לעשר שנים בערך. מספרים שאנשים שהולכים לציון ומתפללים, רואים שם נפלאות. בית העלמין בבני ברק, היה צדיק גדול. הוא סיפר מעשה שהיה אצלו, וככה הוא מספר. היו שני יהודים שהיו בשואה, וזה הבן של האדמורים, הבן שהיה ממשפחת האדמורים, אז כמה ימים לפני הפסח, אז הוא מדבר עם החבר שלו בדרגש, שם איפה שהם היו ישנים. אז הוא מדבר איתו, הוא אומר לו, תראה, אתה יודע שלפי החשבון של הלוח שנה העברי, שם במחנות ההשמדה, השם ישמור, במחנות העבודה, היה קשה מאוד לאחוז את את השנים. אתם יודעים, הרי יש שנים שחשבן כסלב, שניהם חסרים. יש שנים שחשבן חסר, כסלב מלא. יש שנים ששני החודשים, גם חשבן וגם כסלב, שניהם זה למד. כאילו בשני החודשים יש למד לחודש. וצריך לאחוז, לדעת, השואה הרי הייתה כמה שנים. אין להם לוחות שנה. היום, אתה פותח לוח שנה, אתה יודע, זה חשבן חסר, כסלב מלא, או שניהם חסרים, או שני... שם לא היה לוח שנה ולא כלום. אבל יש כללים. יש כללים בהלכה, הטור באור החיים, סימן תקפחת, מביא את כל החשבונות. מי שידע את כל זה, אז יודע לעשות את החשבון לבד. אתה לא צריך לוח שנה. הלוחות לא מעשה אלוקים, זה מעשה ידי אדם, אנחנו עושים אותם. אם אתה יודע את ההלכה, אתה יודע את זה לבד. אז הוא אומר לו, זה הבן של האדמורים, אומר לו לחבר שלו, תראה, לפי החשבון, עוד כמה ימים יוצא ליל תתווה, ליל הסדר. ואתה, כשאתה במקום העבודה שלך, אז אתה עובד ויש שם מקום שמחסני תבואה. אתה יכול לפלח כמה גרגירי חיטה, נטחן אותם ונעשה מזה מצות. יהיה לנו כזית מצה בליל הסדר. כמובן שזה סכנת נפשות ממש, כי אם הגרמנים יתפסו שהוא גנב כמה גרגירי תבואה, זה כדור במקום. אבל הוא כל כך אלהיב את החבר שלו, והדליק אותו, אמר לו, בסדר, אני מוכן, באש ובמים. ותוך כדי שהוא עבד שם, הצליח לגנוב כמה גרגירים של חיטה, והם תחנו אותם ככה עם אבן, באסתר, במחבור, הצליחו לאפות איכשהו את המצה, והוא הצליח לאפות מחוץ למחנה, הצליח לאפות ככה מצה בגודל של כף יד. והוא כל כך שמח מזה. הוא הכניס את זה מתחת, זה היה להם שם הבגדים של האסירים, השם ישמור, בגד כזה דק בקור הכפו שהיה שם, הכניס את זה מתחת הבגד שלו, בין הבגד לבשר, והוא הולך ככה עם הזה, ומתקרב, נכנס למחנה, תפס אותו שם הקפו, השומר של של התא, איפה שהם היו נמצאים, והוא לפי צורת ההליכה שלו, אז הוא הבין שהוא מחביא ממנו משהו. הוא אומר, תעצור, מה אתה מחביא? הוא לא רצה, נעלם דום. הוא ידע שהוא פה בסכנת מוות. מה אתה מחביא? התחיל בקיצור להפליא בו את מכותיו. הוא קרא, נפל שדוד. מיד החברים שם שפכו עליו מים, לא יודע מה שהם איפה שהיה להם, סחבו אותו לדרגה שלו, איפה שהוא היה ישן, הצליחו להחזיר אותו לתחייה. הצליחו להחזיר אותו. תוך כדי המכות שהוא קיבל, אז חלק מהמצה התפורר והלך. מה שנשאר לו זה כזית אחד. הוא ככה חזר בחזרה חזרה לו ההכרה, ליל הסדר הגיע, ואז אומר לו, הבן של המשפחה של האדמורים, אומר לו, אני מבקש ממך, תן לי את הכזית מצה של הזה. אומר לו, תראה, המצה שאפיתי, היה שם שתי כזיתות. יכלת לחתוך את זה, שתי כזיתות. עכשיו עם המכות שקיבלתי, כמעט שהלכתי לאיבוד, אז חצי כזית אחד הלך. מה שנשאר לי זה כזית אחד שעליו מסרתי נפש. מסרתי נפש כי פשוטו. אז מה, גם את זה אתה רוצה לקחת לי? אומר לו, תשמע, אבל זה לא פייר. מי גילה לך בכלל שאלה לסדר? אתה הרי לא ידעת. אני גיליתי לך שאלה לסדר, אני הדלקתי אותך, אני אמרתי לך שאני יודע את החשבון. אני אף פעם לא הפסדתי כזית מצה. תן לי את הכזית.
הוא אומר לו, תשמע, אני לא יכול, מה, אני את הנשמה שלי נתתי על הכזית הזה, אני הכנסתי פה את הנשמה, אני לא יכול לוותר לך. בקיצור, הוא אומר לו, תשמע, אני אגיד לך את כל ההגדה של פסח בעל פה. הוא אומר לו, תשמע, מרור יש לי פה בשפע כל השנה, לא רק מילה לסדר. אני לא יכול לוותר לך. הוא אומר לו, תראה, בוא נעשה עסק. אני אוכל את הכזית מצה, השכר של הכזית, קח אותו אתה. קח לך, אני מוותר לך על השכר. זה שכר של מצווה כזאת. קח אותה לעצמך. טוב, אמר לו בסדר. השכר עליי. לחצו יד. מי אכל? האדמו"ר? הבן של האדמו"ר. זה שביקש. אומר לו, אני אוכל והשכר בשבילך. להוא שקיבל מכות. כן. עשו הסכם, לחצו ידיים. הגיע ליל הסדר. יין כמובן לא היה להם. ארבע כוסות לא היה להם. אבל הם אוכלים את הכזית, הוא אוכל את הכזית מצה, ואומר לו את ההגדה של פסח, והוא. למחרת, הלילה שלם, יום טוב, למחרת בבוקר, יום טוב בבוקר, אז הבן הזה של האדמור, הוא כל כך התלהב באמירה של ההלל, והוא לא יכל לשתוק. אסור שם לשיר או להגיד הלל בקול, אסור. אז הוא כך התלהב, מי שהתפלל פעם אצל חסידים, אצל חסידים, מה זה צעקות? כל עצמותיי תאמרנה. מה זה? הקירות רועדות. אז הוא צעק שם באמירה של ההלל. זה השומר הגרמני, נכנס. לא הבין, רואה אותו ככה. שלף את האקדח, כדור בראש, מתבוססת בדמיים, מסר את נפשו על קידוש השם. וזהו, מת. למחרת. המצווה האחרונה שהייתה לו, אמר את ההלל, לילה לפני כן אכל את הכזית מצה. אותו יהודי שמסר את נפשו, אז הוא עבר את השואה, עבר את השואה, עלה לארץ ישראל, עלה לגור בבני ברק. ולילה אחד הוא רואה את אותו בן של האדמו"ר שמגיע אליו בחלום ואומר לו, אני מבקש ממך, תן לי את השכר של אותה המצווה. מאוד חסר לי השכר של אותה המצווה של האכילת מצה. אני לא יכול לקבל כי זה שלך, עשינו הסכם. אבל תסכים לוותר לי. אז הוא ככה אמר, הוא הבין שהחלום זה חלום אמיתי. איך אני אבטר? אני מסרתי את נפשי על המצווה הזאת. איך אני אבטר? הוא התעורר בבוקר, הוא הבין שזה לא סתם, זה לא חלומות שאבי דברו, והוא בא לרב הונגר. זה הרב הונגר מספר. אז הוא אומר לו, הרב אמר לו, אני לא יודע מה להגיד לך, זה לא שאלות בשבילי, זה השאלות של אדמו"רים. הוא יפנה אותו לאדמו"ר ממחנובקה. יש אדמו"ר בבני ברק, ברחוב ברטנורה. אני נראה לי שזה היה אבא של האדמו"ר הזה. האדמו"ר הזה הוא מבוגר מאוד, צדיק, זקן ארוך, לבן. אבל נראה לי שהוא יפנה אותו לאבא שלו, עוד כשאבא שלו היה בחיים. אמר לו, תראה, זה לא שאלה בשבילי, אני לא יכול להגיד לך מה לעשות. זה שאלה כבדת משקל, אתה צודק. שכר של המצווה, אז ככה, לוותר, להגיד אני מוותר. אם הוא בא אליך ורוצה את המצווה הזאת, זאת אומרת ש... זה כמו שתגיד לבן אדם, תן לו 10 מיליון, תוותר לו. אתה זכית בלוטו, נכון? 10 מיליון, תוותר לו. איזה תוותר לו? יש לי מה לעשות עם זה. לך לאדמו"ר עם מחנובקה, הוא יגיד לך מה לעשות. הוא הגיע לאדמו"ר, ואז האדמו"ר אמר לו, ממידת היושר, שתוותר לו. אמר לו, מה? אני לא מבין. תוותר, למה אני אוותר? הרב. כדי שסיפר לו את הסיפור. הרב, לא, סיפר לו את כל הסיפור. סיפר לו את הכל. אמר לו, מידת היושר, ההגינות, שתוותר. הוא אומר לו, הרב, אתה חטפת מכות כמו שאני קיבלתי? הוא אומר לו, תשמע, אתה באת לשאול אותי שאלה? אני עונה לך. אתה לא חייב לעשות מה שאני אומר, אבל אם באת לשאול מה דעתי, זו דעתי. ההוא יש לו אמונת חכמים. אמר, טוב, הרב, אני מוותר. אמר לו האדמו"ר, לא, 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 ככה לא מוותרים. זה לא... אמר לו, אני רוצה שאתה תיכנס עכשיו לבית המדרש, לשעת לילה. אני רוצה שאתה תיכנס עכשיו לבית המדרש, קח מפתח, תנעל על עצמך את הבית מדרש, תפתח את ארון הקודש, ותתחיל לחיות את כל מה שהיה. תתחיל לשחזר את כל ה... לגלגל את השנים אחורה, ולחיות את אותם הרגעים, ואז תגיע לשעת השיא,
אז תגיד בפה מלא, אני מוחל על כל אותה השכר של המצווה. הוא לקח את המפתח מהגבי, נכנס לבית המדרש, נעל, פתח את ארון הקודש, הוא אומר, והוא מתחיל לשחזר, ושם משמור, אלה האנשים שהם היו ניצלי שואה, כשהם מתחילים לחיות את אותם הרגעים, זה מתחילים להיפתח הסכרים של הדמעות, והוא אומר, ארון הקודש פתוח, והוא מתחיל לחיות את אותם השנים שם בשעבוד, בגטאות, במחנות העבודה, במחנות הכפייה, שהוא אסיר, ולא אוכלים, ולא שותים, ויש להם שם מנות כאלה, מנות של רעב, ואיזה מרק דלוח, והוא מקבל את הזה, והוא מתחיל לספר, לשחזר את כל הסיפור, שהוא בא אליו וסיפר לו עוד כמה ימים ליל הסדר, והוא מגיע, והוא בוכה, מספר ובוכה, מספר ובוכה, והוא אומר, ועשינו הסכם, והשכר אליי, והוא אוכל, והוא אומר, זה פשוט שחת ממנו כוחות, וכשהוא הגיע לשלב הזה, אז הוא אומר, ואני מוחל וסולע, אני מוותר לו על כל השכר של המצווה. אומר שזה היה כבר שעת לפנות בוקר, הוא כבר הרגיש סחות נפשית מכל לשחזר את כל הסיפור הזה, זה לקח ממנו הרבה כוחות. הוא הלך ככה בצעדים ככה כושלים, נתן את המפתחות לגבי, חזר הבית, הלך לישון. הוא אומר, ובחלום, לפנות בוקר, אז הוא רואה את החבר שלו, לשעבר, עם פנים קורנות, שהוא כל כך מודה לו, שהוא ויתר לו על השכר של המצווה. בבוקר, אז הוא בא לספר לאדמור את כל מה שהיה, והוא סיפר לו שהוא ראה גם כן את אותו חבר, שהוא הודה לו על הוויתור הזה שהוא ויתר לו. אומר לו, אבל רבי, אני לא מבין. תגיד לי, אם לפנים משורת הדין לוותר לו, אני מבין. אבל מידת היושר לוותר לו? אמר לו האדמור, תשמע טוב. אמר לו, תראה, הגמרא אומרת שהרוגי מלכות, מי שנהרג על קידוש השם, זה כמו רבי עקיבא וחבריו, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתו. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להבין לאיזה דרגות, באיזה מקומות הם נמצאים. אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. המחיצה שלהם, המקום שלהם שהם נמצאים, זה גבוה מעל גבוה. אומר לו, והוא, עדה, הוא מהרוגי מלכות, נהרג על קידוש השם. הוא נהרג בשעה שהוא עושה מצווה, בשעה שהוא אומר את ההלל. אתה מבין לבד איזה מדרגה יש לו? אומר, ואף על פי כן, תראה כמה חסר לו שכר של מצווה אחת. תראה כמה חסר לו. אם זה לא היה חסר לו, בשביל מה הוא בא? הרי יש לך, אתה בן של צדיקים, יש לך זכות אבות, ואתה בעצמך קיימת מצוות במסירות נפש, והרגו אותך על קידוש השם, אז מה חסר לך? יש לך הרבה שמה. לא, לא, לא. הוא רוצה עוד. הוא אומר, הוא לא יכול לעשות עוד מצוות. אתה יכול לעשות עוד מצוות. אתה יכול לעשות עוד מצוות. אז זה לא מידת היושר שאתה תוותר לו. מצווה אחת הוא מבקש ממך. אתה יכול לעשות מיליונים של מצוות. עוד יש לך חיים לפניך. הוא אומר, אבל תראו, מה זה? שכר של מצווה אחת. חכם לב ייקח מצוות. מצווה אחת, ככה מצווה קלה. בן אדם קיים מצווה במסירות נפש. מסירות נפש זה לא רק מסירות נפש כפשוטו. מסירות נפש זה גם מסירות, נפש זה רצון. כשבן אדם מוסר את הרצונות שלו, והוא רוצה משהו, והקדוש ברוך הוא רוצה משהו, והוא אומר, ריבונו של העולם, אני את הרצון שלי שם עליו איקס אדום, ואני עושה את הרצון שלך. זה מצווה שאדם עושה במסירות נפש. וכשאדם עושה מצווה כזאת, כשאדם עושה, ויש לו אדם שכר של מצווה כזאת, אז עליה לא מוותרים בקלות. זה מצווה ששווה מיליונים מיליונים, ואדם יכול לעשות מצוות כאלו וזה מתגלגל, יכול לעשות עוד מצוות ועוד מצוות ועוד מצוות, וכל מה שאתה עושה זה שלך. וזה הטעות של אותו יהודי כשיצא ממצרים, אמר, בשביל מה לי לתרוח הרבה, בוא ניקח שלושה ארבעה חמורים, יהיה לי ככה משהו קל. איך אומר הבן ישחי, היה פעם איזה שני חמורים, חמור אחד היה עליו שק של שני שקים מלאים בצמר גפן, מלאים בצמר גפן. החמור השני, שני שקים מלאים במלח. החמור שמלא בספוגים, ליפות, צמר גפן, הולך ככה, רוקד, ויר קידם כמו עגל, שמח, מרחם עליו, זה מסכן, זה מלל זה. החמור השני, תראו אותו כזה תעבן, עד שהוא הולך, כבד, לא הולך, ככה. והם הולכים, הוא מרחם על זה,
והוא מקנה בזה, תראה איך הוא קולה, מדלג, קופץ, הולך ממקום למקום. אומר, עד שהגיעו לנהר. כשהם הגיעו לנהר, היו צריכים שניהם להיכנס. זה החמור שנכנס עם הסקים של המלח. טיק-טק, המלח, נמס, הכל זה, וחם השמש ונמס. והוא מדלג והולך חצה את הנהר. ההוא שהיה מלא בליפות, מלא בספוגים, כל הספוגים התמלו לו במים, לא יכול ללכת, כבד, ככה. הוא אומר ככה, זה בן אדם שהוא מקיים מצוות, נראה לך שהוא המזכר, אתה רואה אותו שהוא כבד, כשהוא יגיע לנהר, כשהוא יגיע לזמן שצריך לשלם שכר טוב, אנחנו אומרים ברוך משלם שכר טוב לרעיו, הקדוש ברוך הוא נאמן לשלם שכר טוב לרעיו, יראה איך הוא שם הקל. וזה שחשב, הכל קליל, הכל ככה, אבל מבפנים הוא ריק, אוי אוי אוי, כשהוא יגיע הזמן והכל יתמלא במים, ופתאום הוא ירגיש, אוי אוי אוי, כבד, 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 זה השכר, זה העונש. אבל אנחנו, כמו שפתחתי בהתחלה, חיים בזכות האמונה. חיים בזכות האמונה. לדעת שלא תמיד אנחנו רואים את זה שהקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לרעיו מיד. הקדוש ברוך הוא משלם, ונאמן לשלם. אבל הזכות שלנו זה האמונה, שאנחנו נאמין. ובזכות האמונה נגלו אבותינו ממצרים, ובזכות האמונה אנחנו נגאל. אדם שמאמין, ואדם שמודה לקדוש ברוך הוא על מה שהוא עושה, כי הוא יודע שמפי העליון לא תצא הרעות והטוב, ומה שהשם עושה הכל לטובה, אז בזכות זה, אז הקדוש ברוך הוא יראה לו נפלאות. דוד המלך אומר, עודך כי עניתני ותהי לי לישועה. אמרנו בפסח, בליל הסדר, רבן גמליאל אומר, כל מי שלא אמר שלושה דברים האלו בפסח לא יצא ידי חובתו, פסח, מצה ומרור. פסח, על שום שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו במצרים. מצה, על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ. מרור, על שום שמרור אבותינו. תגיד לי, אני לא מבין. מרור, אתה לא יודע לעשות... איפה הסדר? כל העולם שואל. מה היה קודם? מרור. מרור אבותינו, מרור את החיים של אבותינו, נכון? אחר כך... אחרי המרור, אז היה פסח, היה מצה, שגורשו ממצרים, אבל קודם כל המרור. הלו, אדוני, למה דילגת על המרור? למה אתה כותב את המרור בסוף? אבל באמת, מה גרם שאנחנו ניצא? מה גרם שהקדוש ברוך הוא יפסח על בתי אבותינו במצרים ושאנחנו ניצא מהר? המרור. הרי אם לא היה המרור, אז הם היו צריכים להתקע שם עד 400 שנה. מה גרם להם שהם יצאו 190 שנה קודם? מה שהיה מרור? אז המרור זה מה שגרם לפסח והמצה. אם לא היה מרור, אז לא היינו יוצאים, היינו עוד נתקעים שם. הגלות עוד הייתה מתמשכת, והשם ישמור, ואנחנו יודעים, השם מפורסם, שאם היו נטמעים שם, אז לא היו יוצאים לעולם. אז זאת אומרת שהמרור, אנחנו מודים על זה גופה, על המרור בעצמו אנחנו מודים. אם היו נטמעים, עד היום לא היינו יוצאים הרבה. לא היה שייך. לא היה שייך לצאת. למה לא היה שייך? ככה. 10 קבין של כישוף, ירדו לעולם, 9 נטלה מצרים. למה זה כשפים? יש מקומות, הגמרא אומרת במסכת ברכות, יש מקומות מחושפים. הגמרא אומרת, יש מקום שאם חמור או בעל חי מגיע לשם, הוא דורך באותו מקום, הוא לא יכול לזוז. הוא נתקע שם. עד שתיקח עפר מאותו מקום, ותשים על גבה של החמור, תשים על הגב של הבהמה, ואז היא תוכל להשתחרר. בלי זה לא תשתחרר. ככה גמרא אומרת. יש מקומות שיש להם כוח של טומאה, זה כוחות של כישוף, שאין... זה לא עובד פה לפי שכל. זה כוחות שהם מוקשפים. ומצרים, לעולם לא יצא עבד ממצרים. מה אתם חושבים? כל העמד... זה שאלת השאלות. עם שלם, כמה מיליונים. תגיד לי, היהודים באותו זמן, היו חזקים או חלשים? מה אתם אומרים? חזקים מאוד. חזקים מאוד. חזקים מאוד. מה אתה אומר? חזקים או חלשים? חלשים, למה? חלשים, חזקים. חלשים? חזקים. חזקים? חזקים. ראיה מהתורה, ראיה מהתורה. כתוב, בני ישראל פרו וישרצו, וירבו, ויעצמו. מה זה עצום? מה זה כי עצום ממנו? עצום, חזק. אז הם היו ג'ברים. אתה רואה את הישמעאלים, שמם וזכרם, הערבים. איך הם עובדים בבניינים? אלה כל אחד חמור חמורתיים. הוא חמור ואימא שלו אתון. תראה איך הוא עובד. מה קרה? הם עובדים בבניינים. יש להם כוח. ואיפה הכוחות האלה? אדוני, מי שעובד, עבודה, הוא חזק. יש להם כוח.
נו, אז איך זה? שכמה מיליונים? הרי כולנו מכירים את המדרש שכשיהודה ירד למצרים ונפגש עם יוסף, אז יהודה התעצבן על יוסף, על זה שהם מתעללים בבנימין, והוא רצה לקחת לו, והוא אמר עוד רגע אחד, והוא כבר עשה חלוקה עם שמעון ולוי, אתה את קהיר ואלכסנדריה מחסל, אני מחסל פה את, את כל הארמון הנשיאות של פרעו, כבר עשו חלוקה, ויוסף הבין שזה לא משחק, זה כמה אחים בודדים, שמעון, לוי, יהודה, כמה מיליונים של יהודים נמצאים במצרים. נו, איפה אין התקוממות אזרחים? אין משהו שאתם יכולים להתקומם ולצאת? ולמה לא מחכו אותו, אמר רב? מה? ולמה לא מחכו את מצרים אז בקופאי? למה לא מחכו מה? את מצרים. נו, כי יוסף התוודע על ה... נו, כתוב, ולא יכול יוסף אל אחיו, ואז הוא התגלה אליהם. אז יוסף היה נותן את הכבוד הזה למחוק אותם, וזאת להשמיד את העם הזה, אם היו כל כך מחשבים וכל... אבל הם הבינו שזה גזרה משמיים. הם הבינו שיש גזרה ידוע, תדע כי גר יהיה זרעך. ידעו שיש גזרה. אנחנו צריכים לקיים את הגזרה. אז הם קיימו את הגזרה. אז אדוני, הם ידעו, היה להם כוח, אבל היה כישוף והייתה גזרה, ועבד שנכנס למצרים לא יכול לצאת. עבד שנכנס למצרים לא יכול לצאת. זה לא צחוק ולא מליצות. זה אמת לאמיתה. אבל הרב, הם כן יצאו. הם יצאו? הם יכולים לקרוא את יעקב. לא. אז הם עלו. פרעה אמר, עלה וקבור את אביך. וכל הנשים והטף נשארו שם, בארץ גושן. הם השאירו שם משכון. וחזרו. הם עדיין לא היו בתור עבדים, כי יוסף היה חי, וכל זמן שאחד מהשבטים היה חי, אז השעבוד לא התחיל, אבל הם לא יצאו לגמרי, לצאת להתנתק לגמרי ולא לחזור, זה הם לא עשו. אז איך משה ברח? מה? איך משה ברח? זה היה על פי הדיבור, על פי השם. לא הייתה ברירה. הלך להציל את עצמו. אז אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על המרור בעצמו. על המרור עצמו אנחנו מודים. וזה מה שאנחנו אומרים, עודך השם כי עניתני. אז פשוטו, עניתני, זה ענית לי. אני מודה להשם, שלא הייתה שיחה שלא נעמתה, אלא הוא ענה לי. וזה עודך כי עניתני. אבל לפי מדרשו, עודך כי עניתני, כי ענית אותי, ותהי לי לישועה. היא גופה, העינוי הזה היה לי לישועה. זה אדם שמודה לקדוש ברוך הוא. על העינוי בעצמו, אז הוא זוכר שהעינוי בעצמו נהפך לו לישועה. כמו שאנחנו מודים על המרור, המרור נהפך לנו לישועה. המרור נהפך לנו שיצאנו ממצרים קודם, ואז ניצלנו את מצרים, ואז רואים שבסוף שירת הים, אז אנחנו אומרים, ויסע משה את ישראל מים סוף. ומה קרה? ויסע משה את ישראל מים סוף, ואומרים, הלו, בואו צריך להסיע אותם. למה? כי היה הרבה תכשיטים שם, הרבה זהב, למה בהתחלה משה לא הסיע את העם? זאת אומרת, כשהוא אמר להם לפני כן לנצל את מצרים, וישאלו איש מאת רעהו, ואישה משכנתה, כלי כסף, כלי זהב, משה לא אמר להם כלום, לכו, כמה שיותר תנצלו אותם. ההבדל הוא פשוט. כשהם ניצלו את מצרים לפני כן, כשהם היו במצרים, אז היה נטו לשם שמיים. כי הם לא יודע, אז הולכים לעבוד את השם. הוא לא יודע, הוא חושב, אני צריך לסחוב איתי עכשיו 90 חמורים, ולהחזיר אותם למצרים. אבל עכשיו, כשאתה בביזת הים, אתה כבר יודע שכל מה שאתה לוקח זה לעצמך, פה זה לא חכמה. פה, מה שתספיק, תספיק. מה שלא, אדוני, צריכים לנסוע מהר. חכם לוי קח מצוות. אנחנו נמצאים בחג, מסובבים במצוות. יש לנו מצוות ספירת העומר. עוד מעט, אוטוטו, מתחילים להגיע, מגיעים לחג השבועות, מקבלים עלינו עול תורה. חכם לוי קח מצוות, לקחת את החג הזה, את האמונה שאנחנו נושמים בחג הזה, ולקחת איתנו את זה לחיי היום-יום. לקחת איתנו בחיי היום-יום. אז כל אדם עובר ימים שהוא קם על צד ימין, ימים על קם שהוא צד על הצד השמאלי של צד ימין. כל יום ככה. דברים שלפעמים הולך, לפעמים לא הולך. לפעמים הוא מבין, לפעמים הוא לא מבין. לקחת איתו חזק את האמונה בהשם. לקחת איתו את ההודעה להשם, להודות להשם על כל, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, הווה מודד לו במאוד מאוד, ואז כשאדם ייקח את זה איתו, אז הוא יראה שהקדוש ברוך הוא יראה לו ניסים ונפלאות. אדם שמודד לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מראה לו, יראה שאני עושה לך דברים טובים. עודך כי עניתני ותהי לי לישועה. נזכה בעזרת השם
והקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו שפע של טובה וברכה. נזכה בעזרת השם לראות עין בעין בשוב השם ברחמים לציון, לירושלים הבנויה. נזכה בעזרת השם להקריב קורבנות במהרה בימינו, אמן. לא גמרו. לילה, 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 לילה.